אבו אחמד חי. רק רוצה להזכיר במי מדובר. יש לאבו אחמד דם על הידיים של 116 ישראלים שהתפוצצו בפיגועים שהוא עצמו הוציא. אין מחבל שרצח יותר ממנו. אין. נשים, ילדים, זקנים, חיילים. הבן זונה רוצח. בן מוות. בן מוות! أنا بقولك إذا بتقوليش وين أبو أحمد راح تتراجى تكون شهيد قبل ما أخلص عليك.